בסט שלי יגיע 15 סיפור אז אני כאן לסוף טוב, אז כעת יש לנו פה את הקאנון מאץ' הקלאסי, באוזר נגד סטיב. זה במשחק האהוב עליי, ניו סופר מריו 7 ברוס די אולטרה דלקס וויב ניו פאנקי מוד. בינתיים מורפו משיג דמג' יפה ועידו לא יותר מדי מתכפר עם מיינינג. שני שחקנים מאוד, כרגע, זה לא ווינרס פיינלס, זה לוזרס סמיז. אז כעת שניהם נלחמים פה על המקום השלישי. בינתיים מאור עושה פה דמג' יפה, אבל עוד לא משיג את הקיל. עידו טוב בלהתחמק מה שהוא עושה, במיוחד עם הבלוקים שלו. בינתיים עידו נהנה מסטיב כל עוד הוא יכול. זה אפסיט יפה של מור שסוגר את הסטוק הזה. פליים ראפ, משיג רק 34 מזה, בשביל באוזר זה סביר. או! ושילד ברייק יפה עם האנביל. זה לא הרוב כי זה בא... או! זה הרג! דיימונד עד כדי כך חזק. ועידו פשוט עושה מיינינג אפר. או, רק 30. או! אוקיי, משיג רק 64, בשביל סטיב זה... זה לא כזה הרבה. בינתיים, מאור התחיל פה בהובלה די גדולה, אבל כעת עידו מחזיר את זה. ועידו משיג את הקיר. טוב, לעידו כבר יש לו דיימונד... עכשיו יש לו דיימונד מוכן לסטוק הבא, אז יש לו כבר את הווין קונדישן שהוא צריך. אז הוא לא מאוד צריך לדאוג מריסורסס כרגע, אין לו בלוקים, אבל איירון ודיימונד לא חסר לו. סיג זה סי, לא עושה שיט ברייק, מפסס את זה. עידו משיג את הקיל עם האנוויל וזה 1-0 לעידו. יאללה פנסי אתה נכנס, סבבה, מעולה. נכנס איזה אחד מה-80 פה לשים לך. יאללה. יודע מה? היום אני לא סילבר, אני גולד. או אלמנט אחר מהטבלה המחזורית. מי זה הבן למה יש לי פריפיקס פה? אני לא יודע, אבל בסדר. בינתיים עידו פה משיג קומבו יפה. בינתיים פה בהובלה טובה. שלום לכולכם, אנשים יפים. כאן פנסי. או, אחלה פוטסטול. וואו, למאור אין את המומנטום במשחק הזה בינתיים. עידו פשוט משיג כל כך הרבה דמג'. תשמע, זה החיים של סטיב נגד באוזר. אחי, הדרייבונס, אומייגאד. זה נורא. זה פה כבר חודשים ואנחנו כל פעם מופתעים מזה מחדש. וואו, איזה... הבלוקים הצילו אותו פה דווקא. לא. מה שעידו ניסה לעשות זה לעשות לו צ'יינים של ג'אבים על הבלוקים ואז עשו את זה מהי לפי נתן שהבלוק נעלם, אבל באוזר כל כך גדול שהוא פשוט מתחכך עם הבלוק. כן, אני חושב שטרס, אם הבלוק לא היה שם, עידו היה יכול לעשות פולו-אפ לזה, אבל זה חסם אותו, אבל כעת... אין לו... מה שעידו עשה שם היה אופטימלי, זה פשוט שלא הלך לו. או, ניסה ללכת שם על הכל, בסדר, הוא חוזר, זה סטיב. כי אלייטרה כזה שבורה. תראה, לעידו אין הרבה ריסורסס כרגע. טוב, עשינו את דיימונד עכשיו. וואו, הוא פשוט בהובלה ענקית, מאור צריך נס כדי להחזיר את זה. אני לא חושב שמאור מחזיר את זה. באוזר בכללי אחלה דמות לקומבקים, אבל כשהיריב שלך איזה סטיב, זה כבר סיפור אחר.
פה, זה יפה. זה היה טקר בו, לא יודע. טוב, באיזה מאה. אחלה גדע פתק. מה? אני לא מאמין. זה אשכרה יותר מזל בשכל, זה היה הדבר הכי מטורטם שהוא יוכל לעשות. כן. מה זה היה הזה? אני בחיים שלי לא חשבתי שדמות תעשה אאוט קוד לסטיב. מה זה הדי-איי הזה? זהו, מאור מנצח את המאץ' הזה. מאור מתחיל להיכנס למומנטום, השאלה אם זה יספיק לו. שמע אחי, שני אפסמשים באפס והוא ניצח. כן, אבל גם עידו עם דיימונד, אז מכה אחת והוא מת. אומייגאד, איזה פחד! זה כל כך מפקד. או, ובקר לוקח את זה, 2-0. גיים! גיים! מי נמצא בצ'אט? לא הרבה. בחור שניסה להתקשר לפנגו הרבה. וחוזרים ל-PS2 בפעם השלישית ברצף. סטיב! שמע, אני חושב שאפשר להגיד את זה במהלך כל הספר, זה יהיה יותר מעניין מהמשחק הזה. כנראה. טוב, זה באוזר סטיב, קשה להפוך את זה למאוד מעניין. מה הוא יכל להשיג שם יותר דמג', נראה לי הוא לא צפה לגלגול הזה. כי עידו פשוט עושה מיין כמו הקפיטליסט שהוא. תשמע, זה מה שעושים במאצ'אפ הזה. אם באוזר לא רוצה להתקרב אליך, אתה לא מתקרב אליו. וסטיב ספציפית גם הדמות הכי טובה בזה במשחק. יש לו את הצ'ארג' הכי טוב שיש. וכבר דיימונד. דיימונד על הסטוק הראשון, וואי וואי. והוא עוד ב-20, אז הוא הולך להשתמש בדיימונד הזה עד הסוף. יאללה חברים, ג'י-ג'יז. אני חושב שאפשר להגיד שזה נגמר פה. אני חושב שאפשר להגיד שזה נגמר. וואו, זה שביצח את הפליימברק. כן, תראה, בקר אחד והוא מת. מה זה? מה זה? הוא עשה פריים 1 על זה, עשה לך NIL על זה. זה בסדר חברים, כי אני רוצה להזכיר לכם כמובן שאני צוחק, שאומנם זה הטורניר האחרון של מאור לבינתיים כי הוא מתקייס, אבל זה גם הטורניר האחרון של עידו, כי סטיל מקבל בן. אפסמש. תשמע, נראה לי זה הסט הכי one-sided שהיה להם בחיים. כן, האמת שגיים 1 היה יחסית קרוב דווקא, אבל אחרי זה, אומייגאד, עידו פשוט שובר אותו. תראה, עידו אומר, עשיתם בן לדמות שלי, עכשיו אני הולך לגרום לכם לסבול. ויש לו עוד דיימונד! מנצל את החיים שנשארו לך. כן. מה באוזר אמור לעשות? האמת שראיתי את מוקורו, דארק סנטר. יש לו עוד עידו כזה... עידו פשוט בצ'יל, עידו... לא, הוא השיג עוד דיימונד, והוא עשה קראפט לדיימונד עוד פעם כשהיה לו את כל הטולס. הוא פשוט זרק דיימונד לפח כדי להגיד למאור, כן, אני לא צריך את זה. הדיימונד עושה סטאק. ויכול שיהיה לך גם שתיים. לצערי הרב. נראה לי, לפי מה שהבנתי. זה לא נראה לי עושה סטאק בדורביליטי. לא, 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 אני חושב שזה כן עושה סטאק. אם אתה משיג שתי דיימונדס כאילו. לא, אם אתה משיג שתי... לא, אבל אם אתה עושה קראפט לשני דיימונדים זה לא עושה סטאק. זה כבר סיפור אחר. כן. עידו! ויש לו עוד דיימונד! הוא פשוט עושה מיין! הוא עושה עוד אחד! יאללה, עידו, תעשה זין! תעשה... עידו, תעשה זין! זה בסדר, אנחנו מדברים בעברית, טוויץ' לא יעשו לנו בן. כן. מראה לנו מי הביג די האמיתי. אני חושב שמאור פשוט... הוא מנסה! מאור פשוט שופר אותו. אני חושב שגם מאור לא רוצה לשחק את המשחק הזה. עידו, צייר זית, זה מצחיק! הוא מנסה, הוא מנסה. לא נראה לי שהוא מנסה. מאור לא נותן לו כל כך, כי מאור הבא. אוי ואבוי, זה היה מגעיל. שואו, נתן לו לצייר אל ענק, אז אני לא חושב שזה... אוקיי, עכשיו, עידו פשוט משחק עם האוכל שלו. יאללה, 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 נו, עידו, זה הזמן שלך, אתה יכול לבנות את זה. כן, כן, ו... האנבי לוקח את זה. קשה לצפייה, אבל מה אני אגיד, זה קורה. זה קורה. לפעמים היריב שלך פשוט משחק יותר טוב ממך, או שהוא משחק סטיב. סתם, אני שוחק. כן. וכעת יש עידו ממשיך כנגד יאן. שבפעם הקודמת שהשניים האלה שיחקו...